ושעות הכוח, הפוך פינוי להיכנס, לעבור בין שני המנחתים. אם אני רואה משהו, אני לוחץ. כשהוא רואה משהו, לפתוח עיניים שמאלה. לפתוח עיניים, חפש אותו בעין. איפה, הם מכירים את זה? שנוסע ממש צמוד לחוף, עכשיו על הכביש לכיוונך, מזהה מימין לך. נוטלר, יורד, עולה בכיס. יש פארקינג. תגיעו למצוק, תגיעו. קיבלתי. נשים מימין, אה? פצועים שעולים עליך. אנחנו רואים, על הקרקע ראשונה. פצועים עלינו. שני פצועים על אלונקות עולים אליך. שני פצועים. בול הנמוך. יריתם קצה כבד, צפוי ו... כמה פצועים? שניים. פותח דלת. אתה בא, אני כרגע מפנה מפה. איך לדלת? סגרנו, סגרנו. דיברו כאן אמרי. תניחי עכשיו צפונה. אתה רואה אותו? הנה הוא בצד ימין, כן. אחלה, תמרי, תמרי. תמרי. יש לי שור? יש! אני ממרי. קיבלתי, איך?